לראות את הילדים של ארץ ישראל. זה העתיד שלנו. זה כמה שינער אותנו מדור השפלה. אנחנו מדברים על המרגלים שבגללם עם ישראל היה בדור המדבר 40 שנה. אנחנו בדור השפלה, ואז קמה המדינה. לא רוצים את ארץ ישראל, נצמדים בשפלה, משתפלים כדי להתעמד בשפלה מנהריה, בבסטר כזה, בדחיפות כזאת, מנהריה עד אשקלון. לא רוצים להיכנס לארץ, כל המנהיגים הפוליטיים נצמדים לדור השפלה. אבל כשאני רואה את הנוער הזה, כמו הנוער שצמח בדור המדבר ונער אותנו מהשפלה, מהמדבר, במרכזה של ארץ ישראל, אני רואה את הנוער של היום שינער אותנו מהשפלות של הצמידות לשפלה למעלות ארץ ישראל, מעלות הגאולה. ישראל ראה הרבה גבורות, אבל הגיבורים ביותר היו הנערים של עם ישראל. יהושע היה נער, דוד היה נער שהרג את גוליאת, וימי הלחי היה במצב קשה מאוד, הלשנות הסגירו כמעט את כולם. מנהיג הלחי שהקים את הלחי, יאיר, נרצח. מי החזיק את הלחי אחר כך? נער, שמו היה ישוע כהן. האנגלים הפכו עולמות כדי ללכוד אותו. הוא היה היחידי יחד עם צבי פרומין שהיו מבוקשים ולא הצליחו ללכוד אותם. אבל הם ידעו מה שהנער הזה מסוגל לעשות. הוא הסתתר בפרדסים, חי חיים קשים מאוד. היה צריך מדי פעם שחברתו, שברבות הימים אשתו הייתה מביאה לו מדי פעם קצת אוכל למחייתו. וכך עד שבאו הבריחות מבתי סוהר, מחנות מעצר, בריחה של שמיר, הבריחה מלטרון, ואז הודות לנער זה שהחזיק את הלחי מרצחו של יאיר עד שברח יצחק שמיר, הקשר לגבורה היהודית לא נותק. אבל גם כן הייתה בעיה. הבעיה הייתה שבעם לא מבינים שהאנגלים הם אויבים, שבעם לא מבינים מה עושים לוחמי החירות, תארו אותם כפושעים. ועד שהופיעו בני הנוער שסיכנו את החיים שלהם כדי להביא לעם ישראל את הבשורה של מלחמת החירות, וההדבקות שיצאנו להדביק על הקירות, את העיתון של הלחי המעש, הכרוזים של המחתרות, זה היה מסוכן מאוד. קורבן ראשון לסכנה הזאת אשר טרטנר, עוד לא מלאו לו 17 שנים, איש אצל, הדביק כרוזים על הקירות בחיפה, ירו עליו, ועוד חבר שהיה איתו, השני ברח, הוא נתפס פצוע קל בברך. מנעו ממנו טיפול כשהוא מדמם. לא לקחו אותו לטיפול, לקחו אותו לבית הסוהר באקו, קשרו את הרגל הטובה לרגל של המיטה, ובאו לחקור אותו בעינויים, רק שיגלה להם מסודות המחתרת הידועים לו. הוא לא אומר להם. התפשט נמק, בסוף קרטו לו את הרגל מאוחר מדי, הנמק התפשט לכל הגוף, וכך נשמתו עלתה לשמיים. איזה גבורה. והגבורה של יקירי חברי הטוב אלכסנדר לובוביץ', במחתרת קראנו לו חיים. יחד יצאנו להדביק על הקירות.
רק פגשתי אותו, הרגשתי מה זה גבורה, איזה מסירות נפש. היה, הוא למד בבית ספר תיכון. היה מי שלחש למנהל שלא אהב את המחתרות. בית ספר דתי, מעלה. מגרשים אותו מבית ספר. למה? הוא מזמין את המשפחה, את ההורים, אבל ההורים לא יכלו לבוא, באו אחים הגדולים. אומר להם, תקראו את החיבור שהוא כתב. קוראים חיבור על המכבים. לא מבינים מה הבעיה. נראה להם חיבור ענייני, ניתוח יפה. אבל אתם לא מבינים? כותב על המכבים ומתכוון לפורשים. כותב על המתייוונים ומתכוון לממסד היהודי. התוצאה גירשו אותו מבית ספר. וזה שמגרשים מבית ספר זה לא שמפסיקים את הלימודים, עד כמה שזה חמור. כל התלמידים יודעים למה. וכמה שזה יותר סודי, יותר מעניין לספר. מספרים בבית, מספרים לחברים בשכונה, אתם יודעים את מי גירשו, אתם יודעים למה. ולאנגלים יש אוזניים יהודיות. והם כבר נכנסים למצב שיכולים לעצור אותם כל רגע. במרוצת הזמן הפרידו בינינו. אני עוברתי למה שנקרא הכוח הקרבי, החטיבה, והוא בגלל הכישורים שלו בהסברה נתנו לו להדריך בני נוער. הפך לאליל שלהם, איך העריצו אותו. אגב, במשך הזמן גם פעם תפסו אותו אנשי הגנה, עיקו אותו מכות רצח, יצא פצוע והצליח לחמוק לפני שהסגירו אותו. ואז קרה הדבר הנורא, האנגלים חטפו אותו, עירו אותו, בית בידיים שלהם. את הסיפור הזה אני אספר מהלך השיחה. כתבתי בשני ספרים את סיפורו בספר עד נקם. איפה הספרים? איפה המזמדה? המזמדה לא פה. בספר הזה מוות בכבלים. בספר הזה אני כותב את גורלם של אלה שמתו בידי האנגלים בלי משפט. ידוע סיפורם של עולי הגרדום שנדונו במשפט, אבל אלה מתו בלי משפט, או שעונו עד מוות, או שחרו בבתי סוהר בגלל התנאים הקשים ומתו, או שתפסו אותם מדממים, מנעו מהם טיפול עד שמתו. ופה בולט במיוחד הסיפור של גיבור, הייתי קורא לו גיבור הגיבורים, אלכסנדר בוקוביץ', עם העניינים שסבר, עם המסירות נפש שלו, וזה הספר לנקם. עם המסירות שלו הסתבר, או תשמעו איך שבמותו הוא פגע באנגלים יותר מהרבה הרבה פצצות. זה היה ניסיון נואש של האנגלים להיחז בארץ. כל הניסיונות האחרים לא הועילו. 100,000 אנשי צבא במשטרה לא עזרו להם. עזרה ממלשינים שלחצו על יהודים שירשינו, על כל הממסד שלנו שיותר ויותר ירשינו. זה עזר להם הרבה מאוד, אבל לא מספיק. כמויות אדירות של גדרי תיל בשקי חול כדי להתגונן ולהתבצר מפני המהלומות שלנו לא עזרו. ניסיון נואש להגיע לסודות המחתרת. דרך מי? דרך עינויו של אלכסנדר בוקוביץ'. ואז התחילו להבין, עם גיבורים כאלה הם לא יכולים להישאר בארץ. כמו הפלישתים, הבינו עם גיבור כמו דוד, אותו נער, יש להם בעיה לשלוט בארץ. זה
אם הוזמנתי, אני אספר על התקופה ההיא. זה קרה לפני... בדיוק שבוע שעבר, כ"ג בסיוון, לפני 93 שנה, נולדתי לעם ישראל. בימים קשים מאוד, אולי איומים ביותר בדברי ימי ישראל. רק נולדתי, המון ערבים הסתערו על יהודים בכל הארץ. ביצעו מעשי טבח איומים בחברון, בירושלים, בטבת, במוץ, ושחטו בסכינים, רוצצו במגולות, בגרזינים, שרפו משפחות שלמות. עכשיו יש מנחה, עוד 5 דקות נתחיל את השיחה למעלה, ליד הבית מדרש. ליד הבית מדרש השיחה? לא, ליד הבית מדרש. מה? מחוץ לבית מדרש, ליד. הגעת פה במיקרופון? כן, כן, אנחנו נמצאת לספרים. אז טוב שעוד מעט נכנע את הזמן, ומחיל את השיחה. עוד למעלה.